אתיופים למשל לא יכולים להגיד את השם קרן. באמת, יש לי חבר אתיופי, יש לו חברה קרן. תקשיב, הוא רב איתה בטלפון, זה הדבר הכי מצחיק בעולם, כי הוא כולו עצבני כזה, תקשיבי לי עכשיו רגע! לא עכשיו, את תקשיבי לי רגע! קורן! קורן! למה את לא מקשיבה לקורן? למה היא לא מקשיבה? כי נקראת מצחוק בקו השני, למה היא לא מקשיבה? מה השפה הכי יפה בעולם? ספרדית, אני מת הספרדית. במיוחד שמדברים אותה במבטא דרום אמריקאי. כל מה שדרום אמריקאי אומר, זה כיף. היה לי בוס ארגנטינאי, יום אחד עושה לי, אני לא יודע איך לספר לך את זה, אבל אתה מפוטר. אמרתי לו, מה זה לא יודע איך? בדיוק ככה. אני לא עצוב בכלל, בא לי לרקוד סלסה, כל הדרך ללשכת אבטלה. לעומת זאת, מה השפה הכי מגעילה בעולם? גרמנית. לא, גרמנים מלחיצים. אני הייתי לפני שנה במוזיאון אנה פרנק באמסטרדם, לא יודע מישהו יצא לי להיות שם, מאוד סנטימנטלי, מרגש, אני בעליית גג והכל. עכשיו, אני יורד מהמוזיאון בדרך למלון שלי, אמיתי לגמרי, פתאום ניגשו לשני תיירים גרמנים, עושים לי, excuse me sir, where is Anna Frank house? יו. תקשיבו, לא הייתי מסוגל גלות להם, נשבע לכם, לא הייתי מסוגל, כאילו. עברו 70 שנה, אבל מה, ניודנראט, לא יכול, אחי. להגיד לגרמנים, איפה הבית של אנה פרנק? מה? בגרמניה מישהו היה? נכון, יש קטע אצל גרמנים שחייבים לדבר את המבטא הכבד בשביל שיבינו אותך, כמו איינצנס רייץ. עכשיו, זה בעיה כי אתה תייר, אין לך את המבטא הזה, ואתה לא יכול להסביר. נגיד, אני עולה למונית, אני רוצה להסביר לנהג שאני צריך לרחוב אודר, אודר שטרסה. אני עולה למונית, אני עושה לו, I need to get to אודר שטרסה. עכשיו, אין לי את המבטא, אז הוא לא מבין, מסתכל עליי, אבידה שטרסה? זה לא איך שמעת אבידה, אודר שטרסה. יודן שטרסה? אני עושה לו, לא יודן, לא יודן. מראה לו למפה, UDER, אודר שטרסה. פתאום הוא כזה, אודר שטרסה. פה פרעתי שיונן במונית, פשוט ברחתי משם. רוסים לעומת זאת, אני מת על רוסים, אני אוהב את השפה הרוסית, באמת. אני אוהב לדבר עם אנשים ברוסית, ואני לא יודע רוסית בכלל. אני רוצה לשאול מישהו מה השעה, אז אני עושה לו, שתות הקלוקה. במיוחד שרוסיות מדברות ברוסית, נכון? בכל משרד, בכל חברה, יש איזו עובדת רוסיה, כל פעם שהיא מדברת עם חבר שלה בטלפון, נשמע כמו שיחת סקס. אתם מכירים את השיחות האלה? שהיא בצד כזה, подожди, ну ты будешь тебе. Того же и Венецка нас знаю, можно хорошо знаю. Давай, бульбулята, давай. זה מדליק. חלום חיי שיהיה לי ווייז עם קול של רוסיה, זה מה שאני רוצה, שאני אסע באוטו, אני אשמע כזה, בעוד 500 מטרים, בכיכר, המשך ישר. הרבה יותר טוב מהמעצבנת שיש עכשיו, נכון? הכל מוכן, בואו נצא לדרך, סע בזהירות, תראים את הקונפה הזאת. מה הבעיה שיש לרוסיות? תבדקו אותי, יש להם את הקול הסקסי הזה רק בגיל צעיר, רק בגיל 20, 30, רוסיות מגיעות לגיל 40, פתאום יום אחד מתחלף להן הקול, לקול בוכה, שמתם לב? פתאום יום אחד זה מתחלף להם, מיכאל, אני ביקשתי שתהיה לי הביתה, נכון? אני אכלתי מקרוני ואתה לא אוכל את זה. הילד לא מבין, אמא, למה את בוכה? אני לא בוכה, זה הקול שלי ככה. הוא התקלף ונהיה לי פוני אדום, לא יודעת. פתאום התקלתי לאהוב מנומר, לא יודעת. תודה.